אתה תראה בשמיים מה היה ערך לכל עזרה שעזרת לאשתך בבית, שזה כמו 700 עזרות בחוץ, ואתה תראה מה החסד הזה. אח שלי, אתה תעמוד ותבכה. אתה תראה מה אתה הפסדת. גברת, אתה תראי מה זה להעריך בעל, ואם היית מכבדת אותו, אז הוא מכבד אותך. ואם היית מכבדת אותך, אז הילדים מכבדים אתכם. ואם הילדים מכבדים אתכם, אז הילדים היו גודלים ביראת שמיים. אז הבית שלך, אז הייתם מרוויחים דור ישרים שילמדו תורה, אבל בגלל שביזיתם אחד את השני, הייתם יצאו פירי אדם. והיום שמענו שפה ירו במישהו. מאיפה זה מגיע הדברים האלה? מעודף לימוד תורה, חס ושלום? אני לא חושב. מה, הם למדו תורה חלילה עד שהשתבשה דעתם? לא, לא, לא. הם התעסקו באינטרנט עד שהשתבשה דעתם. הם לקחו סמים, נטף ושחלת וחלבנה והשתבשה דעתם. הם התעסקו בכל דבר לא טוב. הם לא הניחו תפילין והגוף שלהם נהיה אחור מעבירות. והשם יצילנו, תראה מה שאתה רואה. זה האחים שלנו. זה על האופנוע עם הקסדה שבא ויורה, זה האח שלך. כואב לי על היורה וכואב לי על זה שנורא. אתם אחים שלי, זה לא מתאים לנו לראות אחד בשני. הולך כאן. רבותיי, מה קורה? לא יודעים להעריך מה אנחנו שווים, בושה. זה לא מתאים. אח שלי, אני צריך לאהוב אותך. אני צריך לעשות כל פעולות שבעולם לשמור עליך. אני יורה בך. יהודי יורה ביהודי. תהיה הסיבה איזה שלא תהיה. מה זה להרוג בן אדם? מי נתן לך אישור לקחת חיים? אם אתה היית מבין מה זה נשמה יהודית, מה זה ערך, אם היית יודע בר מינן מה זה לקחת נשמה, אוי ואבוי לך רוצח, אוי ואבוי דמו, דמו ודם זרעיותיו, כל דמי אבל אחיך, למה דמי, למה לא דם? דמו ודם זרעיותיו, כל מי שצריך לצאת ממנו כל הדורות, עליך, מה זה? שאדם יתחיל להעריך מה זה אדם, מה זה אהבת אדם, מה זה אהבת ישראל. אהבת השם ואהבת ישראל זה הולך ביחד, חברים, מי שלא אוהב ישראל לא יכול להגיע לאהבת השם מושלמת, אין דבר כזה. ישראל אורייתא וקודשא בריך הוא אחד, אי אפשר לעשות הפרדה שם. מי זה אהבת ישראל? לאהוב את הצדיקים? לא. לאהוב את האנשים גם הכי רחוקים, גם אם הוא לא שומע מצוות. לאהוב את האנשים גם הכי מוזנחים, נראים לו טוב, גיבן, נמוך, גמד, לא משנה איך הוא נראה, בגדים מכל לוכלכים. זה אח שלך. לא תשנא את אחיך בלבביך, זה איסור דאורייתא. הגמרא אומרת, מי שלא מדבר עם חברו, בית ג' ימים, לא מדבר עם חבר שלו, עובר על איסור דאורייתא, לא תשנא את אחיך בלבביך. אנחנו צ'ילבה. מה זה? צ'ילבה אח שלי. תיישבו את הדברים, תיישרו את ההידורים, תגיעו את ההסכמה. די, אתם ילדים גדולים. בגן היינו עושים שולם. שולם, שולם, לעולה, רוגז, רוגז, הפר. איזה יופי, אפילו תינוק הבין את זה, ואתה חמר גדול, גודל לך שערות פה כבר, ועוד לא הבנת. די, לא רבים. אין סיבה. העולם הזה כזה אפס שאין סיבה מצדקת על מה לריב, על מה רבים.